מה זה פונקציה? פונקציה. ספונקציה? לא, פונקציה. פונקציה? בדיוק. מה כל כך מפחיד בפונקציות? פונקציה זה בסך הכל דרך לתאר קשר בין שני משתנים. בדיוק כמו שמשרד שידוכים מחפש אהבה והתאמה, בין גבר ואישה, או בין גבר לגבר. כך הפונקציה מחפשת קשר בין x ו-y. אז מי הקלף אחד? בואו נעשה דוגמה במספרים. נניח שאנחנו מכינים מסיבת יום הולדת. תסתכלו איזו עוגה מהממת. אוקיי. כמה נרות נשים על העוגה? זה תלוי בין כמה הילד. y זה הנרות, ו-x זה הגיל שלו. וכל שנה ושנה זה עולה, וה-y מקדים את ה-x באחד. אז בואו נראה. אם הוא בן 12, אז מספר הנרות שהוא ישים על העוגה יהיה 13 נרות. אם הוא היה בן 15 למשל, אז היינו שמים על העוגה 16 נרות. אם יש לנו ילד בן 3 והכנו עוגה של דורה, נשים על העוגה 4 נרות. אז לפי מה שלמדנו, אנחנו יכולים לנחש שהילד שהכינו לו את העוגה הזאת הוא בן 2, נכון? אולי ילדה. כיוון שיש לו 3 נרות על העוגה. אז בואו נראה מה אמרנו. ננסה לשים את זה בפונקציה. אם y יהיה בעצם מספר הנרות על העוגה, מספר הנרות, ו-x יהיה הגיל, איך נוכל לתאר את הפונקציה? y, מספר הנרות, שווה תמיד לגיל, ועוד 1. מצוין. איך אנחנו מחליטים מי זה x ומי זה y? y תלוי תמיד בשינוי של x, אוקיי? ו-x הוא נקרא המשתנה הבלתי תלוי, כיוון שהוא משתנה מעצמו. למשל, תמיד הגיל שלנו עולה בשנה. למשל, אם אנחנו עושים משהו שהוא לפי מספר ימים, אז הימים עוברים, כל יום עובר באחד. אם נעשה משהו בחודשים, תמיד חודש יעבור. לעומת זאת, y הוא תלוי. במה הוא תלוי? הוא תלוי ב-x. הוא תלוי בגיל, כמו שלמדנו כאן. וזה ההבדל בין x ו-y. אז נו, זה היה כל כך נורא? כן. נו, אז הקשר בינינו יצליח? זה תלוי.